ערב טוב, אני באתי לדבר איתכם על תופעה שאני עוקב אחריה בשנים האחרונות, היא מאוד מעניינת אותי, על שתי מגמות הפוכות שמתקיימות ממש אל מול העיניים שלנו בתוחלת החיים. תוחלת החיים שלנו הולכת ועולה, ותוחלת החיים של ארגונים הולכת וקטנה. בואו ככה קצת מספרים. אם אנחנו מסתכלים על מדד S&P 500, 500 החברות הגדולות בארצות הברית, ב-1938 תוחלת החיים שלהם הייתה בערך 100 שנה, ב-1960 היא ירדה ל-61 שנה, והיום, 2015, 2016, אנחנו מדברים על משהו סדר גודל של כ-20 שנה. לעומת זאת, אנחנו, אם אנחנו מסתכלים נגיד על ישראל, אבל זו תופעה בינלאומית, 1975, תוחלת החיים, נשים, בסביבות 75, היום, 85, גברים, 71, היום כ-81-82. זאת אומרת, אנחנו חיים יותר זמן והארגונים חיים פחות זמן. ארגון הוא אורגן משפטי, אבל הוא לא אורגן. אנחנו יודעים שכל אורגן חי, סופו למות. אז איך זה יכול להיות שאורגן משפטי שיכול לחיות לנצח, חי מעט מאוד זמן, וזה הולך וקטן כל הזמן? אם חושבים על זה עוד דקה, בעצם הדברים לא כל כך מסובכים להבנה. אנחנו, בני אדם, אנחנו מערכת שלא משתנה במאות שנים האחרונות, או אפילו אולי לא, אפילו לא באלפי שנים האחרונות. אנחנו לומדים את המערכת הזאת באופן אינטנסיבי לאורך השנים. אנחנו יודעים עליה המון. יש המון דברים שאנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים עליה המון. וכל האקו-סיסטם מסביבנו עסוק בזה שנשרוד יותר ויותר. המשפחה שלנו, מערכת הבריאות, אנחנו עסוקים בלחיות יותר זמן. שתי דוגמאות. זה לא לפני הרבה זמן שרופאי הכפר הבינו והפנימו שכדאי מאוד שיתלו ידיים בין חולה לחולה כדי לא להעביר מחלות מאחד לשני. זה כבר נתן קפיצה מאוד משמעותית בבריאות של, שלנו, בתוחלת החיים. היום זה נשמע הזוי, אבל לפני 50-60 שנה רופאים הם אלה שפרסמו את חברות הסיגריות, הם הסבירו ברצינות גמורה שזה עוזר להם להתרכז בחדר הניתוח. היום אנחנו יודעים שסיגריות הורגות. ואני יכול להביא עוד הרבה מאוד דוגמאות. ואנחנו גם לא מתחרים באף אחד, אנחנו רוצים לחיות. ארגונים זה סיפור אחר לגמרי. אומרים שהדבר שהכי יציב היום הוא שינוי. מה שמשתנה זה הקצב. ומה קורה לקצב? הקצב... הולך וגובר. אתה מעפעף לרגע, קרה משהו שלא שסו... שמת לב אליו. זאת אומרת, ארגונים שרוצים לשרוד, שאגב, כל הזמן נכנסים עוד ועוד ארגונים שגם הם רוצים לחיות ולשרוד, ולפעמים זה משחק סכום אפס, או אתה או אני, או אין מקום לכולם, אז איך אני מתמודד במציאות כזאת? אם אנחנו מסתכלים, למשל, אפרופו מה שאמרתי, התאוצה, במאה ה-19, אני אדבר על שתי טכנולוגיות, הומצא הרכב והומצא הטלפון. לקח מאה שנה עד ששבעים אחוז מבתי אב בארצות הברית השתמשו בטכנולוגיה הזאת שנקראת רכב, ולקח שמונים שנה עד שהשתמשו בטכנולוגיה שנקראת טלפון. מיותר להזכיר את הקצב קצב החדירה, למשל, של האינטרנט, של הטלפון הסלולרי, שזה קרה ככה, טיק-טק, אנחנו כולנו משתמשים בזה. זאת אומרת, הקצב הולך וגובר, ואם אתה לא נשאר או מגביר את הקצב על ההליכון, אתה עף ממנו. כמו עליסה ברת הפלאות, אם אתה רוצה להתקדם לאנשהו, כדאי שתתחיל לרוץ יותר מהר. אז איך אנחנו מסבירים את הפרדוקס הזה, שהיום, ואני אדבר עכשיו על מחקרים, על מספר הרבה יותר גדול של חברות מאשר ה-SNP 500, אנחנו מדברים... על זה שהחציון הוא חמש שנים, זאת אומרת, חמישים אחוז מהחברות חיות פחות מחמש שנים. הממוצע הוא בין ארבע לעשר שנים, תלוי על איזה ענף אנחנו מדברים. מדברים על זה שארגון או חברה שעוברת את גיל עשר, כבר אפשר לקרוא לה זקנה, ואנחנו מדברים על מול תוחלת חיים תיאורטית של אין סוף. איך אנחנו מסבירים את התופעה הזאת? נכתב בסוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, מאמר מאוד מפורסם, שהוא נקרא Decline Organization, ארגונים דועכים, שבו ניסו להסביר את התופעה הזאת. אני אתחיל מהסוף. המסקנה שלהם היא שארגונים לא מצליחים לעמוד בקצב, כלומר, הם לא מצליחים להבין בזמן, להפנים בזמן, להתארגן בזמן, להשתנות בזמן אל מול הסביבה שמשתנה להם, ולכן הם בעצם לא שורדים. והם מדברים על חמישה שלבים שארגון משיאו בעצם הולך לאן? אל מותו. השלב הראשון זה השלב שבו הארגון לא רואה, הוא פשוט לא רואה, כמו שאני פותח את המקרה, אני אף פעם לא רואה את הקוטג' למרות שהוא שם, אז הוא לא רואה שהסביבה השתנתה לו. ולכן הוא לא עושה שום דבר, עד שהוא מבין שזה קרה. דוגמה, קודק, אחת החברות המצליחות ever. הייתה מעל 80 שנה במדד 100 של, של החברות הגדולות בארצות הברית. בתחילת שנות האלפיים הם פתאום שמו לב, הם ראו את המשמעות של הכניסה של המצלמות הדיגיטליות, שאגב, אם אני לא טועה, הוא הומצא בכלל בקודק בשנות ה-60. זה רק לא התאים להם, אז הם עזבו את זה. אז הם לא ראו את התופעה עד שזה חדר ל-15% מבתי אב בארצות הברית, ואז הם שמו לב שזה קורה. אבל קודק, שזו חברה שמבוססת על טכנולוגיה של כימיה, הפילים והפיתוח, לא יודעת להתמודד עם טכנולוגיה של פיקסלים ועולם דיגיטלי. והגיעה לצ'פטר 11, בעצם היא חברה שעומדת בפני פירוק. אז השלב הראשון אתה לא רואה. אחרי שעובר זמן אין ברירה, אתה רואה. ואז מגיעים לשלב השני. השאלה, אחרי שאתה רואה, האם אתה עושה משהו או לא עושה משהו? מה שהם מתארים זה שהרבה מאוד חברות בוחרות לא לעשות שום דבר. הן מניחות שעוד רגע יהיה בסדר. יש מושג בעולם הארגוני, וגם בפסיכולוגיה, שנקרא Success Trap, מלכודת ההצלחה. עד היום זה עבד, אז למה שמהיום זה יפסיק לעבוד? יהיה בסדר, עוד רגע זה יסתדר. אתן לכם דוגמה ישראלית שקרתה פה לא מזמן, ב-2012 נכנסות שתי חברות סלולר חדשות. לתוך הענף הזה, באות בא עם מודל עסקי חדש. הוט מובייל וגולן טלקום, הכל כלול. ראש חדש, מודל חדש. מה עושות שלושת החברות הסלולריות? כלום ושום דבר. הן מניחות שעוד רגע זה יסתדר, אנחנו לא נעזוב אותם. עד שהם הבינו והגיבו למה שקרה, שני מיליון אנשים עברו. שני מיליון אנשים עברו. זאת אומרת, אם אתה בוחר לא לעשות, אתה מהר מאוד מגיע לשלב השלישי. השלב השלישי, אוקיי, הבנו שצריך לעשות משהו. השאלה אם עכשיו אנחנו עושים את מה שצריך לעשות, או קצת, מה שנקרא בשפה שלנו שינוי מעלה ראשונה, כלומר more of the same, או שאנחנו חותכים בבשר החי, אנחנו מקבלים החלטות קשות ועושים את מה שצריך לעשות, גם אם זה מאוד כואב. גם אנשים וגם ארגונים מתקשים מאוד לקבל החלטות כאלה. אגב, אם נחזור רגע אלינו, אני בטוח שכל אחד מכם מכיר לפחות אדם אחד שהסבירו לו שנים שכדאי שיוכל בריא, שכדאי שיתחיל לעשות ספורט, שכדאי שיפסיק לעשן, אבל האנשים הניחו שזה יהיה בסדר, עד שהם היו מאוד קרובים למהלך המוות, ואז יהיו יותר, הם פתאום מוכנים לעשות הכול. איך אמר לי פעם מישהו שאני מקבל ביתה, זה לפחות מזיז אותי קדימה. עם ארגונים זה הרבה יותר מסובך. אז דוגמה, פן אמריקן אחת מחברות התעופה הגדולות בארצות הברית לשעבר, שזה אגב ענף מאוד קניבליסטי שקשה מאוד לשרוד בו, הייתה צריכה לקבל החלטה, מה לעשות עכשיו? הם נקלעו לבעיה בתזרים המזומנים שלהם, הם התלבטו האם למכור את עסקי המלונאות המרוויחים שלהם או את עסקי התעופה המפסידים שלהם. עכשיו, מכיוון שהם היו חברת תעופה, והם אמרו, רגע, רק שנייה, מי אנחנו? אנחנו חברת תעופה, זאת הזהות שלנו, כלומר, הם לא הבינו שאם הם רוצים לשרוד... הם צריכים לשנות את התשובה לשאלה האם אנחנו חיים כדי לשרוד או שורדים כדי, או זאת אומרת האם אנחנו אה, טסים כדי לחיות או חיים כדי לטוס. והם חשבו שהם חיים כדי לטוס וככה הם מתו, כי הם מכרו את עסקי המלונות המרוויחים שלהם והלכו לעולמם עם עסקי התעופה המפסידים שלהם. חברות שעוברות את השלב הזה, וכלומר לא מקבלות החלטות קשות, מגיעות ל-Stage 4, לשלב 4, שזה משבר, קרייסס. פה אני דווקא רוצה להכניס אופטימיות. דווקא רוצה לספר על שני מקרים של חברות שהצליחו לצאת מהמשבר הזה. כי הם קיבלו החלטות מאוד מאוד קשות. יש את הבדיחה הידועה על אותו אחד שנופל מהקומה המאה, 100 ושהוא מגיע לקומה ה-70, עומד מישהו בחלון ושואל אותו, מה נשמע? הוא אומר, בינתיים הכל בסדר. אז הם הבינו את הבעיה שלהם עוד לפני שהם נפלו. אני שואל הרבה פעמים את הסטודנטים שלי או לקוחות שלי בת כמה נוקיה. פחות או יותר התשובה הכי שכיחה זה 30-40. כי איך אנשים חושבים, רגע, נוקיה זה סלולר, עושים חשבון 2015 פחות, אה, 30. ולכן נוקיה בת 30, אבל נוקיה לא בת 30. נוקיה עברה את גיל 150. זאת אומרת שפעם נוקיה לא מכרה טלפונים סלולריים, לפחות פעם אחת בהיסטוריה שלהם, הם עשו את זה יותר מפעם אחת, הם שינו את התשובה לשאלה מה אנחנו צריכים לעשות כדי לחיות. אז נוקיה ב-2012, שהיא הבינה שאף אחד לא קונה יותר את הטלפונים הסלולריים שלהם, עשתה אקזיט, מכרה חטיבה שלא מוכרת שום דבר בלמעלה מ-7 מיליארד דולר למייקרוסופט, והלכה לעשות משהו אחר. נוקיה חיה ובועטת, היא עושה היום דברים אחרים. לפני כמה חודשים היינו בפורטו, יש שם את חנות הספרים שנחשבת להכי יפה בעולם. הלכנו לבקר בה, מדהים. סיפר לנו המדריך שלפני שנה בערך הם רצו לסגור את החנות כי אנשים לא קונים יותר ספרים. אבל הם פתאום קלטו שיש להם אוצר ביד. מאות אנשים באים כל יום לראות את החנות הזאת. אנחנו עמדנו בתור אדיר. עולה לך שלושה יורו להיכנס לשם. הם עשו שינוי, מה שנקרא, מעלה שנייה מחנות ספרים, הפכו להיות מוזיאון. הם מרוויחים היום המון כסף. הם שינו את התשובה לשאלה מי אנחנו. אבל מי שלא יוצא מהמשבר, מגיע לשלב החמישי, שזה בית הקברות. בית הקברות הכי גדול בעולם היום זה בית הקברות של ארגונים שקבורים בו ארגונים שבאופן תיאורטי היו יכולים לחיות עד אין סוף. אם אנחנו רוצים לחיות, אני מקווה שכולנו נחיה לנצח, אני לא יודע אם זה יקרה, אבל ארגונים בוודאי יכולים לחיות יותר, אנחנו צריכים להיות ערניים למה שקורה בסביבה שלנו ולקלוט את האינפורמציה, אנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים לקבל החלטות קשות. כדי, לא ש... כדי שלא ניקלע למשבר, ואם ניקלע למשבר, לפעמים אנחנו צריכים לוותר על היד כדי להשאיר את כל הגוף. אני מאחל לכולנו אריכות חיים, ולחברות שלנו, אלה שאנחנו עובדים בהן, חיים לנצח. תודה רבה לכם.